ישראל, לך תביא סטארטר כבר, מה אתם מעבירים פה יום? אורן, יש לך פה מצבר? מצבר? תן לי, אני עושה. יש לי מצברים של הטיסנים. אני עכשיו מרגיש כמו בדפי זהב, ישראל. הרבה שחקנים, אבל אין עלילה. תכף תהיה עלילה. אבי ועלילה. יותר מדי צילינדרים יש שם. תן חיוך, תן חיוך. אולי אפשר להתחיל להניע אתה אותם. נראה רציני מדי, תחייך. היית בדרך. עמרי, תחייך לפה. זה הכל! זה עבדת, חשבתי! בוא נשב לנוח. יושב אחרי המעבר, תעשה אותה רוח. תקשיב, אני חייב לעשות הקלטה של הקול שלו בשביל הבולגרים, קצת לפרסם אותו. צילו עין. אלא מה? תבדוק את ההגאים. לא בכלל כאן לא עובד. תבדוק את ההגאים. אל תרים ענף. ישראל! תלך איתו ותבדוק. תחזיק אותו רק, שלא ילך טייל. יש לו הרבה כוח לנבלה הזאת. הדימור של הטיסן פעם. לא, זה לדעת כיוון ההגאים? לא יודע. אתה בדרך כלל אתה עם כולם. נבדוק. קרוב את המנוע. בוא, בדקת כיווני ההגאים? אתה שומע. כיוון של ההגאים. בדקנו אותם. הנה, ימינה, בואו תסתכלו גם אתם. ימינה, שמאלה, יופי. up, down. וואלה. מה זה? זה הטיפול? איזה יופי. מה עם הליצן הבולגרי הזה? יאללה. למה ככה? למה זה לא נוסע לארץ? למה זה לא נוסע לארץ? בועז, אל תעמוד שם, בועז. הרבה מאחורי השיחים לפחות. תשתמש ברדר בהמראה של הדבר הזה, אחרת הוא יעשה לך צחוק. אה? רדר זה שמאלה ימינה. עם הרגל. איך שאני אומר לא הייתי עומד שם. רדר. יש כוח.
ישראל, אתה עושה במכנסיים? עשה, כבר רטוב לו שם. ישראל, תצר בובה של הבן שלך עומד על הכנף העליון. זה פיינל ארוך, תוריד בסרק. די, די, יותר מדי מנוע. תוריד את הסרק משם. פתח מנוע, הולך סביב, אתה גמרת.
אחורה. זוז אחורה. אני רצתי לו שק בכוונה עכשיו. אני רצתי לו בכוונה שק ככה בהסעה. אני אתן לך אותו באוויר? באוויר ותוריד אותו? מה זה, השסתומים קופצים כזה? כן, הכל גלוי. הכל גלוי? הכל גלוי. ישראל, יהיה לך פיינל מאוד ארוך. שם תסגור כמה נתון. לא, אני אעלה אותו, רק תן לי אותו בהתחלה למעלה להזיז. איזה מנוע? רגע, ישראל, אל תמלי, יש פה עוד את זה. מה זה 150 ספים? כן, רגע, חכה. יש לנו מספיק דלק בתור, נכון? הריצה שלך מפה ארוכה קצת. סליחה להמראה, השנייה שרק יש לך, אתה צריך להחליט. אם אתה מרגיש בטוח עם זה, צריך להרגיש אותו באוויר קודם כל בשביל המרגיש פעם ראשונה. לא, אני אמור שמור על בעיקר על הפיץ'. לא, שמור עליו, הוא הפוסק יעלה לך מיד. בסולר פה ינתק לך מוקדם, היית לנו לנתק מוקדם מדי, זה הבעיה. רגע, אני יכול להפציל לך מוקדם? לא, תעזוב את ההפתעה. לא, כרגע רק בהפתעה. בהתחלה לא מנוע, ותשים לב על הרד, אבל היה גובה, כל השאר לא מעניין, היה גובה, הפוסק יעלה לך מיד. רד רמילה. טיפוס עדין, מול מנוע טיפה. שם מאוד, דרך הימין, המעזות עצלות, ככה זה צריך להיות אבל. זה סקייל, סיכמנו. משהו נפל! מה אתה אומר? הלבן הזה, זה הציפור או נפל? לא, נופל, רגע. זה הציפור, היא נופלת ימינה עדיין, זה ציפור. אמיר, יכול להיות שהוא טיפה באפ? לא. זאת אומרת, אם הוא ישר... עזוב אותו רגע? כן, ציפור באפ. אני פשוט אעשה תוך רבע מנוע, לא בגלל זה. יכול להיות שזה צריך לעשות פיין טיין. עשה לי טיפה אפ, נשים אותו ישר, תסתכל, אני עוזר רגע. אף עולה. אף עולה וטיפה... איזה סתם? זהו. איך נוח עם הגאים? יפה מאוד. זהו ג'נטלמן כזה, הכל לאט הוא עושה, רצנן. ככה צריך להיות. הדבר הכי אלים פה זה כיוון. נותן זריקות מטורפות. בסדר, אבל זה בשביל לעשות סטולטרנים יפים. זה בדיוק בשביל זה. טיפה יותר נמוך, אין בעיה. שום בעיה. רק לא להאיץ את המהירות גבוהה מדי אותו מזה. לאט לאט, פסה ראשונה. לא מעלה אותה. אנחנו עדיין טסים על אחוז שנים גבוה, נכון? כן, בטח. 2.5% במקום 2. טיפה אלקטי. אתה אומר בפיץ' הוא מושך, אתה מרים כוח, הוא מושך אותו. יכול להיות שתציב אותך ואת האחרונה את הכל, אבל... תוריד מנוע, תוריד מנוע. כל יש שחק תוריד מנוע, תוריד, הוא לא מנמיך. בדיוק, יפה. העבודה על המסלול ממש גבוה. מגיב כמו אופנוע ממש. יש לו סאונד שסטר... צריך 14, זה גדול מדי. הפסיעה הזאת היא פסיכית. לא נכון. מה פתאום? פתח מנוע מלא, תאפס. לא מלא. זהו? זה משהו, אז למה אותו סאונד? לא, הפסיעה פה היא גדולה מדי. אסור להטיס. זהו, זה מתק, אתה פותח מנוע, אתה צריך שיצרח כמו אחרים, והוא לא צורח. רק אם תקטן הפסיעה זה יקרה. חייב להקטין את הפסיעה ל-14 או 12. זה
כי הפיינל, אתה ראית בפיינל באיזה מהירות הוא מגיע. כן, צריך... זה מהר מדי. להכניס אותו, מהר. אם אני אוריד את הפסיעה... תראית את הפסיעה? הוא נחת. צלם את הנחיתה. לא, זה מהר נורא. זה נורא מהר. אמיר, הפסיעה שלך פסיכית, אז קח את זה בחשבון. כן, יותר מדי גדולה. 16? יותר מדי. צריך 12 או 14. הם ממליצים קודם כל עד 32. אוקיי. זאת אומרת, אתה יכול פה בפסיעה, זה הכי קטן אפשר להגיד. 28, 12. אפשר גם 24, 12. טוב, 24, 12 גם טוב. אבל זה 26. אתה יכול להישאר על 26, 12. זה עדיין תראה איזה מהירות. עוד טיפה יותר איטית. אמרתי לו 3 קליקים. אוי, קאט. לאט. לא, הוא לא מגיע. לא יגיע. לא נורא, תמשיך ישר, יש לך שדה. אתה יורד בשדה, תמשיך ישר. בדיוק, יופי. בסדר גמור. הוא תפס תלם והתהפך על הגב, אבל הורדת אותו ישר. קאט. קרה משהו לאווירו? תכף נראה. קודם כל הוא התהפך. כן, הוא התהפך כי הוא פגע בתלם. אבל זה בסדר שהוא המשיך לשם. לא, יש לו מזל שהוא המשיך לשם. כן. היה נופל על ה... לא, הוא רצה להסתובב חזרה, אמרתי לו שימשיך. שיגיע לשדה ההוא. לא, הכל שם בוץ. נו, אז מה, בוץ זה טוב. בוץ זה מצוין. אז אומר, הוא ספג מכה והתהפך, לא קרה כלום. נשבר רגע כיוון, אני רואה. כי זה בגלל שהוא התהפך. רגע כיוון הוא ככה, ראית על הצד. בסדר, התקן, מה קרה? לא נראה לי שמעבר לזה קרה משהו. לא, מכה נסע במקום? כנראה. כנראה שכן. הוא חטף, בקע נסע הרי, הוא חטף והתהפך. זה היה מאוד רחוק לראות. תשמע, אני הולך לעשות אימון שופטים. אוקיי. אתה השנה מתחיל לשפוט. אוקיי. סגרנו? אפשר. בבינלאומיים רק. כן. מה זה? חופשי, אין זה. בואו נראה אותם עוברים דרך המים. אני אומר לך, הוא זכה בלוטו. קודם כל זה ירד בבוט, זה ירד טוב. ירד שלם, ופשוט נגמר דלק. אתה צוחק עליי. לא, נגמר הדלק. תסתכל, נשאר סנטימטר דלק. זה הכל? נכון? הזנב יש בו. כן. רגע, אמיר. תראה, אמיר, זוז רגע, אל תיגע בנבלה. נגמר הדלק. כן, נגמר הדלק. מה טסת? 10 דקות, על ליטר דלק? ולא כוח מלא. פתוח המכשיר? כן, ולא כוח מלא. המכשיר. אבובה למקום. הוא נשכב על הגב, התהפך ככה ועשה ככה. כן, עשה פליפ על העשב, היה הרבה עשב מלא. זה טוב. איזה מזל. לא, עשב ובוט זה פנטסטי. הוא גם יחסית הצליח לישיר. כן. אפשר להפסיק? כן, תפסיק.